אתה מרגיש שהיית לפני הבסטסלר, ואיך אתה בעצם אחרי הבסטסלר? אז גם לפני הבסטסלר עשיתי מכירות, זה לא משהו שחדש לי. פה מה שהתחדד לי זה יותר סגירת עסקאות, להוביל את הלקוח בעצם למקום שאני שולט על השיחה, ואני גם יודע גם לסגור אותו. בעיקר זה גם ההתנגדויות, שאני יותר חזק בהתנגדויות. הביטחון גדל. לפני הסדנה הייתי מוכר מפגשים בודדים, והיום זה תהליכים הרבה של 8 מפגשים לדוגמה. בנוסף העסקאות זה משהו כמו פי 2, משהו כזה. הבנתי שאני צריך ללמוד מחירות, כי בסופו של דבר כל העסק זה מחירות. אז אתה משקיע בשיווק, משקיע בפרסום, משקיע בכל כך הרבה דברים, ובסוף אתה מגיע ללקוח בטלפון ואומר לך אני אחשוב על זה, ולא בא לי, ואני שואל את אשתי, וזה חרטות. וכשאתה מגיע בעצם לנקודה שבאמת מה כואב לו, מה הנקודה שהפריע לו, ואתה באמת פותר לו אותה, אז הוא סוגר. כי הוא רוצה באמת פתרון. מי שחושב שהמחירות לא בשבילו, שיסגור את העסק, כי אין דבר כזה עסק בלי מחירות, אין דבר כזה עסק שלא סוגר עסקאות, ומספיק שבן אדם יסגור עוד עסקה אחת, עוד שתיים בחודש יותר, זה מחזור של פי כמה עשרות אלפים או מאות אלפים בשנה. ואני חושב שכל שיפור במחירות, זה יכול להגדיל את העסק פי 2, פי 3 ופי 10. וואו, הדבר שהכי נגע לי בסדנה, זה אפילו שני דברים. זה קודם כל בעצם לקחת את השיחת מחירה בתור אתגר, בתור משהו כיפי כזה. בעצם בסופו של דבר אנחנו מדברים עם בן אדם, וכשאני מדבר עם בן אדם, את האמת, עכשיו שאני עושה את השיחות מחירה, אני הרבה יותר מחויב לו. אף פי שגם לפני זה נתתי את מה שהבטחתי והכל, אבל אני נקשר אליו יותר, ואני באמת נותן לו מעבר למה שאפילו אני אומר לו. כי באמת חשוב לי לעזור לו. אם מישהו היה מתלבט להגיע לסדנה, אני יכול לומר שכבר יצאתי לכמה גם ככה מעצמי. כי באמת הרגשתי פה שינוי, אז אם זה טוב, למה לא להציע לעוד אחרים? בן אדם מטורף, עם אנרגיות מטורפות, שהוא שובר אמונות ותפיסות כל כך חזקות בנושא מחירות, שרק שווה לשמוע אותו ותסגור יותר עסקאות. הערך המוסף שאני לוקח לחיים שלי, בעצם שאני מוכר, אני משפיע, ואני משנה לאנשים את החיים. זה לא רק הכסף בסופו של דבר, ואם אני יודע שבן אדם עכשיו ויתרתי לו, כביכול ויתרתי לו, ולא נגעתי בנקודות האמיתיות והוא לא סגר בסוף, אז אני יודע שיכול להיות שהחיים שלו היו משתנים, וזה חבל. ואם אני יודע שאני משפיע עליו ומשנה לו את החיים, אז אני באמת אעשה הכל כדי להגיע למטרה, כדי להשפיע עליו ולשנות לו את החיים.